מחר, 21 במרץ, נקבע יום לציון המאבק באפליה הגזעית הבינלאומית. יום זה הוכרז בשנת 1966 בעקבות אירוע טרגי שזעזע עמוקות את כל העולם. טבח ילדים, תלמידי בית ספר, שהפגינו נגד חוקי האפרטהייד. חוקים שהפלו לרעה את הרוב השחור בדרום אפריקה. עד היום מיליוני אנשים ונשים סובלים עדיין ואפילו מתים בגלל צבעם, בגלל מוצאם האתני, בגלל דתם או מעמדם החברתי. מדינת ישראל חתמה בשנת 1966 על האמנה הבינלאומית בדבר ביעור כל הצורות של האפליה הגזעית. זאת ועוד, במגילת העצמאות של המדינה בולטת ההכרה על שוויון זכויות חברתי ומדיני לכל האזרחים. היום הוא גם היום בו היום והלילה שווים באורכם. האור שווה לחושך, הלבן שווה לשחור. ביום זה אנו מציינים את השווים בחברה הישראלית, כולם, יהודים וערבים, עולים חדשים, צברים ועובדים זרים, יהודים, נוצרים ומוסלמים, נשים וגברים. כמנהל אשר תחום הספורט קרוב לליבי, אני גאה לציין כי גם במגרשי הכדורגל החוק בישראל אינו מאפשר קריאות גזעניות, נהמות או כל ביטויים גזעניים מעליבים. גם פה אצלנו בתיכון עירוני י"ד אנחנו לא רק מציינים יום זה פעם בשנה. אנחנו חיים ביחד ובעיקר מכבדים זה את זה ללא הבדל של דת, גזע או מין. אני רוצה להודות לכל הצוות, התלמידים בשכבת י' אשר הכינו את הטקס, לאמיר חייל שביים אותו, לנוני בכיתה י'1 על הצילום וההפקה של המדבקה הנפלאה שכולכם עומדים כרגע, שהשם שלה אומר הכל, שווים. ג'קי אברי, חורף, 1964. קמתי הבוקר, הרגשתי טוב ושחור. חשבתי מחשבות שחורות, עשיתי מעשים שחורים, והאזנתי לכל תקליטי השחורים. לבשתי את מיטב בגדי השחורים, יצאתי מבעד הדלת השחורה, ואלוהים רב החסד, שלג, לבן. אתה לבן, אני שחור, אני חשוך, אתה באור שמחמם רואים ושדואג. אתה קטן, אני גדול, אני רוצה, אתה יכול להיות מצוק קדימה, להיות הלב בין האנשים, ואולי יבוא יום ונהפוך שווים. אתה תהיה לי נחל ואני לך ימין, ונזרום ביחד עד אינסוף, שנייה לפני שקו החוף מגיע, שנייה לפני שקו החוף מגיע. אני בוחר, אתה צועק, אני טועה, אתה צודק, זאת הצגה שלנו, ואין כאן ואין במה, אולי נשב לנוע, אתה, אני, זאת הרוח הרוח, ויעברו כל השנים, ואולי יבוא יום ונהפוך שווים. אתה תהיה לי נחל ואני לך ימין, ונזרום ביחד עד אינסוף, שנייה לפני שקו החוף מגיע, שנייה לפני שקו החוף מגיע.
היום, 20 לחודש מרץ, יום השוויון שבין אור יום ולילה. תיכון עירוני י"ד, מכבד ומצדיע לשוויון ולסובלנות בין כל באי העולם באשר הם, לשמור מכל משמר, כל זכות ולכבד כל אחד. ואולי יבוא יום ונהפוך שווים, אתה תהיה לי נחל ואני לך ימים, ונזרום ביחד עד אין סוף, שנייה לפני שקו החוף מגיע, שנייה לפני שקו החוף מגיע. ברגע זה הורג, מעורר ויושב לבדי. מאת וולט ויטמן. ברגע זה הורג, מעורר ויושב לבדי. נדמה לי כי יש בני אדם אחרים בארצות אחרות הורגים ומעוררים. נדמה לי כי אוכל להביט ולראות אותם בגרמניה, באיטליה, בצרפת ובספרד. או הרחק הרחק בסין או ברוסיה או ביפן. מדברים בלשונות אחרות, ונדמה לי שאילו יכולתי להכיר אותם, בני האדם, הייתי מדבק בהם. כדרך שאני דבק בבני האדם בארצותיי שלי. או ידעתי כי אחים היינו ואוהבים. ידעתי כי מאושר הייתי עמם. מעשה ברבי שמעון בן אלעזר, שבא ממגדל עדר מבית רבו, והיה רוכב על החמור ומטייל על שפת הים, ים כינרת. ראה אדם אחד שהיה מכוער ביותר. אמר לו, ריקה, כמה מכוער אתה, שמא כל בני עירך מכוערים כמוך? אמר לו, ומה אעשה? לך למי שעשני, ואמור לו כמה מכוער כלי זה שעשית. כיוון שידע רבי שמעון שחטא, ירד מן החמור והיה מתפתח לפניו. אמר לו רבי שמעון, קיבלתי את דבריך, מחול לי. אמר לו האיש הפגוע, אינני מוחל לך עד שתלך לאומן שעשה אותי ותאמר כמה מכוער כלי זה שעשית. רץ אחריו רבי שמעון 3 מילים. הגיעו לפתח מורו של רבי שמעון, שם שימש כרב. יצאו אנשי העיר לקראת רבי שמעון ואמרו לו, שלום עליך רבי. אמר להם האיש הפגוע, למי אתם קוראים רבי? אמרו לו, למי שמטייל מאחוריך. אמר להם, זה רבי? אל ירבו כמותו בישראל. אמרו לו, חס ושלום, מה עשה לך? אמר להם, כך וכך עשה לי. אמרו לו, אף על פי כן, מחל לו. אמר להם, הרי אני מוחל, ובלבד שלא יהיה רגיל לעשות. אותו היום נכנס רבי שמעון לבית המדרש הגדול שלו ודרש, לעולם יהיה אדם רק כקנה ולא יהיה קשה. בתקופת בית שני היו זוג חכמים, הלל ושמאי. הלל שימש כראש הסנהדרין ושמאי שימש כאב בית דין. בא גוי אחד לפני שמאי וביקש ממנו, למד אותי את התורה על רגל אחת. שמאי שהיה ידוע בקפדנותו דחף אותו וגרשו מבית מדרשו. אותו גוי ניגש להלל וביקש ממנו למד אותי את התורה על רגל אחת. אמר לו הלל את המשפט שמסכם את מהות התורה כולה. מה ששנוא עליך לא תעשה לחברך. השאר פירוש הוא, ולך ולמד. חשיבות השמירה על כבוד האדם, כל אדם, עוברת כחוט השני לאורך כל התורה כולה. שהרי בני אדם יכולים ליצור מטבעות,
וכל המטבעות זהות זו לזו. אבל הקדוש ברוך הוא יצר את בני האדם, ואין אחד זהה לשני. כפי שנאמר בספר בראשית, ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. כל אדם שאנו פוגשים ורואים, הוא מהווה בעצם פן בצלם אלוקים, ולכן אנו חייבים בכבודו. המקום שיצאנו ממנו והפכנו לעם ומצרים. שם היינו גרים ועבדים, בעצם זרים. פעמים רבות בתורה מזכירים לנו כי אתם ידעתם את נפש הגר, כי גרים הייתם בארץ מצרים. או וזכרת כי עבד היית במצרים. אנו שחיים היום במדינת ישראל כעם חופשי בארצו, צריכים ומחויבים להיות רגישים למצוקות האחר בחברה שלנו, ולעזור ולסייע בדרך הכי טובה שאנו יכולים. אין לכם מושג. אתם לא כמוני. ילד מוזר, עצוב ועזוב. מסתובב בבוקר ברחובות בלי משמעות. אני קם בבוקר שוטף פנים והצבע לא יורד. עולה על האוטובוס הראשון וכולם מסתכלים ומביטים. אף אחד לא מבין מה נפל עליו. אז מה אם אני שונה? אני ואתה אחיו. הולך למכולת, קונה מצרכים. כי גם אני בן אדם. גם אני צריך דברים. אני רוצה להופיע, להיות מוכר. אני רוצה להוכיח שגם אני יכול. גם השונים יכולים להצליח.